כולם ידעו שמשפחה מהמעמד הביניים לא מסוגלת לגמור את החודש. עד שאנחנו השקנו את התוכנית נטו משפחה, שגם הכניסה להם הכנסה פנויה וגם העניקה להם הנחה משמעותית בצהרונים ונקודות זיכוי. איפה היו כל האנשים שמילאו תפקידים במשך עשרות שנים? למה הם לא התעסקו עם זה? להם לא היה אכפת, לנו כן אכפת. ואני אספר לכם משהו, רק התחלנו.